ודאי נתקלתם בזה אי פעם בחייכם, אנחנו לוקחים אירוע מסוים ואז אנחנו מעבירים אותו הלאה, כך אנחנו עושים כדי לפגוש את הטוב שיש בינינו בין כל בני אדם. גם היוזמה הזו מתחברת לחברת רנואר, שהתחילה את האירוע הזה בין כל עובדי החברה, ומיד לאחר מכן הם גייסו את כל הפרזנטורים שלהם, את כל הכוכבים של החברה, אז גם עדן פינס וברק שמיר ואל שלביה, כולם התגייסו, והם החליטו לעשות טוב לאנשים שהם בכלל לא מכירים, והנה הם מספרים על היוזמה המבורכת הזו. היי, בכיף. מה שאני החלטתי לעשות זה לקום בבוקר. גרעתי לקנות כמה מצרכים, והחלטתי להכין עוגת תפוזים, שזו העוגה הכי אהובה עליי, והחלטתי לתת את זה לשומרים בבניין. הכנתי עוגת תפוזים, אז הבאתי לכם. אז אני החלטתי לעשות סדר בארון ולתרום את הבגדים שלי, חלקם, והנה עסקית. הלכתי לחלק אוכל לנזקקים, הכנתי להם בעצם כמה סנדוויצ'ים ובננות, אבל כל העניין הוא שאנחנו קוראים גם לכם לבוא ולעשות משהו קטן, וזה לא משנה למי, זה משהו קטן שיכול לעשות לו עולם לא. אז מה אתם הייתם מעבירים הלאה? אילו הייתם אנשים טובים והייתם משתתפים בפרויקט הזה. קודם כל, אילו רק היינו, לירון בוודאי עוגה מסוימת, משהו טוב. בכיף, בשמחה. ואני אחשוב על משהו, אני אתקן לך. קח את הזמן. אני אקח את הזמן. בוא נעביר הלאה את הפינה. טוב, ראינו עכשיו לרגע את דניאל ליטמן.